אליי, בידי אחד מאוד מתוק, כאן מהמרכז. יש לו חנות גדולה באחד הקניונים. מה לי לפני 3 שנים? היה משבר גדול. למה? כבר 3 חודשים לא נכנס לקוח אחד לחנות. תשמע, זה צער גדול, אדם שלו סחורה, מתאמץ, מעמיד סחירות רק של מקום. העוונות הרבים ככה, נשאר בלי פרנסה. זה צער גדול, יום שלם לחזור הביתה ידיים ריקות, זה לא נעים. שם יציל. אולי אדם, אולי כבר אחרי פשיטת רגל, אולי זה. מה אני חושב? אמרתי לו לא. אמרתי, מה נעשה? מה לא? 3 חודשים. אמרתי לו, ללך לאוטו. תגיד לנהג, יביא לך מהדלת שלי, יש שם משניות. אמרתי, משניות? אמרתי, מה זה? אמרתי, הנהג יודע מה זה משניות. תגיד, יביא לך משנה. הלך, אמר, הרב רוצה משנה. יש לי כרך אחד. שס משניות קטן כיס. החולק. אמרתי, תורה ספר הזה, פתחתי לו, מתי קורא נשמע בערבית. הצבעתי לו, אמרתי, זה נקרא משנה, משנה אותיות נשמה, תקרא זה כמו תהילים, אבל שתשמע, גם לא תבין לנורא, אבל רק תקרא את זה ברצף, בלי להבין אפילו, רק תקרא את זה, שתשמע, אבל מה אתה קורא? ומי שבא באמצע שאל לך שאלה, תשים את האצבע על המילה שהגעת, תענה לו, כמה זה עולה? 375, ותמשיך. אני אומר, ככה אני אהיה כל היום, אמרתי לו, כן, אתה לא קופה, ככה תעשה ותראה מה יקרה. אמרו לי, זה יעזור? אמרתי לו, בוא נבדוק. טוב, מה עכשיו? עכשיו יום שני בערב. יש לנו עוד שבוע, אני אפגש. יום שני הבא. אני בסדר. יום שני הבא, הוא בא זורח כמו שמש. אמרתי לו, נו, הפנים שלך כבר מהירות, זה כבר טוב. מילי רב, מי לא יודע מה זה, נראה לי פצצת אטום הדבר הזה. אמרתי לו, מה אתה מתכוון? אמרתי לו, לא הצלחתי אפילו משנה אחת לקרוא. אמרתי, אני קורא משנה, 10 לקוחות נופלים על הקופה, לא יודע מאיפה הם באים. אמרתי, באים לקוחות כמו חמולות. לקח לו 10 חודשים לגמור את השס משניות. כל יום מתעקש על זה. כל כך הרבה זמן. ואז הוא החזיר לי את זה. היה ספר בלוי. אמרתי לו, מה זה? למה אתה מחזיר? אמרתי, אתה גם מחזיר את הברכה? לא, לא, מה פתאום? אמרתי, אלא תמשיך. ומאז הוא ראה בעיני בשר. כל פעם שהוא הפסיק במשנה, בום, ירד העבודה פלאים. הוא רק חוזר למשנה, ככה גם בלי הבנה. זה פלא פלאים מה שזה עושה.